הנושא הבא שלנו זה הסימפטוטות. כאימון חימום, נסו להגיד חמש פעמים מהר וברצף את המילה המגניבה הזאת. אז אנחנו רוצים קודם כל לפתח קצת אינטואיציה למושג הזה של הסימפטוטה, ואת זה נעשה דרך דוגמה. בואו נסתכל על הפונקציה 1 חלקי x, אנחנו כבר מכירים אותה, יודעים איך נראה הגרף, בואו נראה איפה יש כאן הסימפטוטות. תסתכלו מה קורה כש-x'ים שואפים לאינסוף. כלומר, ערכי x הולכים וגדלים. x הוא 100, 1000, מיליון, ערכי הפונקציה שואפים לאפס. f שואפת לאפס כש-x שואף לאינסוף. ערכי הפונקציה זה מאית, אלפית, מיליונית, שואפים לאפס. זו תופעה גבולית, כש-x שואף לאינסוף, ערכי הפונקציה שואפים לאפס. אבל היא מגלמת גם עוד תופעה. הגרף של הפונקציה מתקרב לישר y שווה 0, לציר ה-x, ואת זה יש לנו דרך לומר. אנחנו נגיד שהישר y שווה 0, ציר ה-x, הוא אסימפטוטה אופקית של הפונקציה באינסוף. תופעה דומה קורית גם במינוס אינסוף. אם אנחנו מסתכלים על x'ים ששואפים למינוס אינסוף, גם כאן ערכי הפונקציה שואפים לאפס. כלומר, גם כאן הגרף מתקרב לציר ה-X, הפעם מלמטה. ואת זה אנחנו נגיד שהישר Y שווה 0, ציר ה-X, הוא אסימפטוטה אופקית של הפונקציה, אבל הפעם במינוס אינסוף. בדוגמה הזאת, אותו ישר, ציר ה-X, Y שווה 0, הוא אסימפטוטה אופקית גם באינסוף וגם במינוס אינסוף. ויש בדוגמה הזאת עוד אסימפטוטה אנכית. תסתכלו מה קורה כש-X'ים שואפים לאפס מצד ימין. למשל, מאית, אלפית, מיליונית. ערכי הפונקציה, אחד חלקי מאית זה מאה. אחד חלקי מיליונית זה מיליון. ערכי הפונקציה שואפים לאינסוף, כשאיקס שואף לאפס מימין. אז זו התופעה הגבולית, כשאיקס שואף לאפס מימין, ערכי הפונקציה שואפים לאינסוף. אבל היא גם מגלמת התקרבות של הגרף הפעם לציר ה-Y, לישר X שווה 0. ואת זה אנחנו נגיד שהישר X שווה 0, ציר ה-Y, הוא אסימפטוטה אנכית של הפונקציה. זה גם קורה כאן למטה. כשאנחנו מסתכלים על X'ים ששואפים ל-0 משמאל, ערכי הפונקציה שואפים למינוס אינסוף. אז התופעה הגבולית היא קצת שונה, אבל התופעה האסימפטוטית היא דומה, הגרף מתקרב לישר x שווה 0, לציר ה-y רק הפעם מצד שמאל. אז שוב אנחנו נגיד שהישר x שווה 0, ציר ה-y, הוא אסימפטוטה אנכית של הפונקציה. אז אלו אסימפטוטות, אופקית ואנכית. בואו נסכם את מה שאמרנו. אז אנחנו אומרים שהישר y שווה 0, ציר ה-x, הוא אסימפטוטה אופקית של הפונקציה 1 חלקי x, גם באינסוף וגם במינוס אינסוף במקרה הזה, והישר x שווה 0, ציר ה-y, הוא אסימפטוטה אנכית של 1 חלקי x, במקרה הזה גם מימין וגם משמאל.